ולקח החכם עמו ממון רב. והלך לשם וראה שעושים כמה מיני לצנות וצחוק. רבי נחמן פה אומר שהחכם, הרי מה אמרנו? אמרנו שהמלך שאל לו חכם, הוא שלח את החכם הזה לאיזה מדינה אחרת, להביא לו את התמונה של אותו מלך שאותו אף אחד לא ראה. עדיין הוא רצה לראות את אלוהים. ורבי נחמן פה כותב שהחכם לקח איתו הרבה מאוד כסף למדינה הזאת. וגם בסיפור על הבת מלך, גם שם מסופר שהוא הביא לו כלי שכל פעם שהוא יכניס את היד הוא יוכל להוציא ממנו כסף. גם שם הובא העניין של הכסף. ובליקוטי מוהר"ן מבואר שיש התבוננות התורה מסוימת שמי שרוצה להבין אותה הוא צריך שיהיה לו את כל הכסף שבעולם. רבי נחמן אומר, תדע לך, יש שכל מסוים שכדי להבין אותו אתה צריך שיהיה לך את כל הון דה-אלמה, את כל ההון שבעולם. ויש בזה כל מיני פירושים, ונתחיל מהפירוש הפשוט ביותר שאליו בעצם רבי נחמן התכוון. בליקוטי מוהר"ן, באותו מקום שמבואר שהאדם צריך שיהיה לו את כל ההון שבעולם, שם בעצם רבי נחמן מבהר שההון, הממון, הוא בעצם ההקדמות. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, יש שכל מאוד גדול, שכדי להבין אותו אתה צריך שיהיה לך את כל ההקדמות שבעולם. אתה צריך להבין את כל השכלים שבעולם כדי להבין את השכל של אלוהים. ועד שלא תבין את כל השכלים שבעולם, זאת אומרת, זאת אומרת, אם יש בעולם איזה מישהו שאמר משהו שאתה לא מסוגל להבין אותו, זאת אומרת, שאתה לא מסוגל להבין רגע למה הוא מתכוון, מה הוא חשב, מה השורש של המחשבה שלו, אתה לא מצליח להבין את אלוהים. עוד פעם, אתה לא חייב להבין את כל השפות, לדוגמה, אתה לא צריך להבין את כל מה ש... נגיד, סיני מדבר, אני לא מבין את השפה שלו, אוקיי? אבל הרעיון הוא, זה בהנחה שתבין את השפה שלו, זאת אומרת, בהנחה שתבין מה הוא אמר. האם אתה מסוגל להבין את שורש פנימיות כוונתו? נגיד שעכשיו בן אדם הולך לבית משוגעים, וכל משוגע אומר משהו אחר, אחד אומר ככה ואחד אומר ככה, האם אתה מסוגל להבין מה השורש שממנו השתלשל למחשבה שהשתלשל שהגיע לאותו מחשבה של אותו משוגע? ובן אדם, עד שהוא לא מבין את כל השכלים שבעולם, הוא לא יכול להבין את אלוהים, כי אלוהים זה השכל של כל השכלים, השכל שנמצא מעל הכל, זה נקרא אלוהים. ולכן הוא לקח איתו ממון רב. מה הכוונה לקח איתו ממון רב? ממון רב, הכוונה, הוא לקח איתו הרבה הקדמות, לקח איתו הרבה תובנות, הרבה עניינים. זה נקרא לקח איתו ממון רב. זה הפשט של לקח איתו ממון רב. ועכשיו אפשר להוסיף ולעשות עוד כזה, כי זה רבי נחמן פירש שם, באותו מקום שהוא כתב שיש התבוננות שצריך כל הון דה-אלמה, רבי נחמן שם באותו מקום הוא פירש ש... כל הון דה-אלמה פירושו כל השכל שבעולם, כל ההקדמות שבעולם, כל החוכמה התתאה. אתה צריך שיהיה לך את כל החוכמות שבעולם, שאתה צריך להיות מסוגל להבין את כל התהליכים שבעולם. אתה לא צריך לדעת את הכל, זה לא פונקציה של ידיעה, זה לא פונקציה כמותית כמה אתה יודע, זה פונקציה של כמה עמוק אתה מבין. האם יש משהו אחד שאתה לא מסוגל להבין את רמת העומק שלו? כי אם כן אתה לא תצליח להבין את אלוהים. אלוהים זה העומק של כל העומקים. אם יש עומק, אם יש דבר מסוים במציאות שאתה אומר, עזוב, זה מורכב לי מדי, אתה יכול להגיד, זה לא מעניין אותי, כן? אבל השאלה היא, בהנחה שזה יעניין אותך, האם אתה מסוגל להבין את זה? כי אם לא, אתה לא תצליח להבין את אלוהים. אין מה לעשות. ככה זה עובד. אלוהים זה שכל, אתה רוצה להבין את אלוהים, אתה צריך שכל. ככה זה עובד הסיפור. בכל מקום לקח איתו ממון רב, ואפשר גם להגיד שממון רב הכוונה לקח איתו הרבה כיסופים, הרבה רצונות, הרבה שאיפות וכו' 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 וכו'. והלך לשם וראה שעושים כמה מיני ליצנות וצחוק. זאת אומרת, אותו חכם הלך למדינה ורואים שעושים שם כל מיני דברים, והבין בצחוק שהמדינה כולה מלאה שקרים מתחילה ועד סוף. פה עכשיו מתחיל הסיפור להיות מעניין, כי פה בעצם רבי נחמן מבאר לנו, אוקיי, איך תכלס הוא ראה את המלך, מה הוא עשה? ורבי נחמן כתב לנו, אתה יודע מה גרם לו לראות את המלך? מה היה הדבר שהוביל אותו? כי הוא עדיין לא ידע מה הוא הולך לעשות, אבל מה התברר ברטרואקטיבי, כאילו במבט לאחור? מה מתברר לנו, איך הוא בעצם ראה את המלך? על ידי שהוא הבין שהמדינה כולה מלאה שקרים מתחילה ועד סוף.
רבי נחמן אמר, אתה רוצה לכלול את הבריאה בשורשה? אתה רוצה שהנאצל יוכל להבין את המעציל? אתה רוצה שבשכל שלך תוכל להבין את אלוהים? אתה רוצה לראות את אלוהים? מה שמשה לא הצליח לעשות, אתה לא הצליח להגיע לארץ ישראל. לא זכה לבחינת ערך הפיים, לא זכה לבחינת עתיקה, לא זכה. אתה רוצה להיות יהודי, להגיע לארץ ישראל? אתה צריך להתחיל לחפש את האמת. ורבי נחמן פה כתב שהמדינה כולה מלאה שקרים מתחילה ועד סוף. זאת אומרת, כל זמן שיש דבר אחד בעולם שאתה לא מסוגל להסביר למה הוא שקר, שקר, גם מה שאני אומר עכשיו זה שקר, כן? כל זמן שיש אפילו דבר אחד בעולם שאתה לא מסוגל להסביר למה הוא שקר, אתה לא תצליח לראות את אלוהים. למה? כי אלוהים זה החיבור של כל הדברים. אז מה זאת אומרת החיבור של כל הדברים? נגיד עכשיו אני אומר משהו מסוים, אוקיי? עכשיו נניח שהייתי אומר את ההפך של... נגיד עכשיו אני אומר, עכשיו אני מדבר, בסדר? עכשיו בוא נניח שאני משפט הפוך, עכשיו אני לא מדבר. עכשיו, אלוהים זה בעצם השכל כל כך גדול, ששם אין הבדל בין אליעד מדבר לאליעד לא מדבר, אין הבדל, אין שם הבדל. ואם כשאני אומר את המילה אליעד מדבר ובן אדם חושב שרק זה האמת, הוא בעצם מתרחק מאלוהים. כי אלוהים פירושו החיבור של אליעד מדבר עם החיבור של אליעד לא מדבר. עכשיו רק אם אתה מסוגל לחשוף את השקר ולהגיד לא, מה אמרת? אמרת שאתה מדבר? אני אוכיח לך שאתה לא מדבר. בוא נוכיח את ההפך. אתה צריך להיות מסוגל לחשוף את כל השקרים שהמדינה כולה מלאה שקרים מתחילה ועד סוף. לדוגמה, התורה של היהודים היא תורה אמיתית, תורה באמת נתן לנו, נכון? אבל מצד שני, גם ההפך שלה, גם הוא אמת. מה לעשות? אלוהים ברא את הכל, אין מה לעשות. כל מה שקיים בעולם, מי כתב את ספר התורה של היהודים? אלוהים. אבל מי כתב את העיתון בבוקר? גם אלוהים. מי כתב את, את הספרים של האסלאם? גם אלוהים. מי כתב את הספרים של הנוצרים? גם אלוהים. אלוהים כותב את הכל כל הזמן. אלוהים מהווה את הכל כל הזמן. ולכן, אם בן אדם חושב שרק הדעה שלו נכונה, אז הוא מתרחק מאלוהים, כי אלוהים זה החיבור של הדעה שלך עם החיבור של הדעה ההפוכה. ולכן, החכם, שהיה לו הרבה הקדמות, היה לו הרבה ממון, הרבה הקדמות, הרבה שכל, הוא קלט שהמדינה כולה מלאה שקרים מתחילה ועד סוף. בן אדם צריך להיות מסוגל להבין בשכלו למה התורה היא נכונה באופן מוחלט ולא נכונה באופן מוחלט. הוא צריך להיות מסוגל להבין למה אלוהים נתן את התורה ובו זמנית להבין למה אלוהים לא נתן את התורה. להבין למה את התורה נתן אלוהים ולמה את התורה נתן השטן. לא משנה, כל דבר צריך להבין את ההיפוך שלו. יותר מזה, בן אדם צריך להבין בשכל שלו למה התורה ניתנה ובו זמנית להבין שהאירוע של מתן תורה מעולם לא התרחש. אם בן אדם חושב שהאירוע של מתן תורה התרחש והוא לא מסוגל להבין שבו זמנית האירוע של מתן תורה לא התרחש, כי זה שקר מוחלט שמתן תורה היה, מתן תורה מעולם לא היה. אם אתה לא מסוגל גם להבין שזה היה וגם להבין שזה לא היה בו זמנית, אתה עדיין לא חשפת את השקרים של המדינה, כי בכל המדינה כולה יש שקרים. גם אלה שאומרים שזה היה משקרים וגם אלה שאומרים שזה לא היה משקרים. כי מה קרה באמת? באמת זה גם היה וגם לא היה בו זמנית. איך זה יכול להיות? זה שאלה אחרת. אבל הרעיון הוא שבן אדם צריך להיות מסוגל לחשוף את כל השקרים של המדינה, ולכן אני, כי כל הפואנטה פה זה העניין של השקרים. תכף אנחנו נראה שרבי נחמן אומר שהחכם, איך הוא הגיע למלך, איך הוא ראה את אלוהים, על ידי שהוא חשף שקרים. ולכן אמרתי שהשיטה שאני מנסה לחדד אותה זה העניין של חשיפת השקרים והטיפשות. כי שקר זה טיפשות. מה זה שקר? בן אדם שלא רואה את האמת, הוא טיפש. והרעיון הוא שבן אדם שרוצה לראות את אלוהים צריך לחשוף את השקרים. מה זאת אומרת לחשוף את השקרים? כל דבר ודבר בעולם, תסביר למה הוא שקר. צמד, הנה אני כבר אומר, צמד נקודת הנחה שכל מה שאתה יודע זה שקר, עכשיו תנסה רק להסביר למה כל מה שאתה יודע זה שקר. עכשיו, אחרי שתצליח להבין למה כל מה שאתה יודע זה שקר, עכשיו מה יקרה? עכשיו בעצם אתה עוד פעם משקר. למה אתה עוד פעם משקר? כי עכשיו אתה חושב שההפך נכון. אם אתה אומר שכל מה שאתה חושב זה שקר, זאת אומרת שאתה חושב שההפך של מה שאתה אומר נכון, אבל גם זה שקר.
אז קודם כל קח דבר כלשהו בעולם, ותסביר למה הוא שקר, ואחר כך תסביר למה הוא נכון, ואחר כך תסביר למה הוא שקר, ואחר כך תסביר למה הוא נכון, עד שתגיע להשתוות, עד שתצליח בו זמנית בשכל המטומטם שלך להבין ששני הדברים נכונים בו זמנית. בן אדם בסוף התהליך צריך להיות מסוגל להבין ששני הדברים נכונים בו זמנית, וכל זמן שאתה לא מבין ששני הדברים נכונים בו זמנית, זה עצמו השקר. המחשבה שהאמת היא דבר מסוים ולא דבר אחר, זה עצמו שקר. זאת אומרת, אלה כל הוויכוחים שיש כל הזמן, היה מתן תורה, לא היה, יש מצוות, אין מצוות, צריך, לא צריך, כל הוויכוחים האלה זה שקרים מכף רגל ועד ראש. כולם משקרים פה בסיפור. כי מצד האמת שני הדברים נכונים. אז מה זה אומר פרקטית? לשמור מצוות או לא לשמור מצוות? את השאלה הזאת שואלים אנשים שקרנים, שמתי לא מבינים ששני הדברים נכונים? כי אם אתה מבין ששני הדברים נכונים, לא הייתה לך בכלל שאלה. אז מה היה קורה בפועל? זו שאלה אחרת, אבל שאלה לא היה לך. אם בן אדם היה מבין ששני הדברים נכונים, לא היה לו שום שאלה בשום נושא בעולם. בשום נושא בעולם לא היה לו שאלה. מה זה שאלה? שאלה זה בעצם כאשר אתה חושב שדבר אחד יותר נכון מדבר אחר. אם אתה מבין ששני הדברים נכונים בו זמנית, ממילא אין לך שום שאלה בשום נושא בעולם. בוא נמשיך בסיפור. כי ראה שעושים צחוק, איך מענים ומתאים בני אדם במסע ומתן. רבי נחמן אומר, החכם הזה ראה איך מרמים אנשים שם בביזנס. שלצורך העניין זה אומר, שרבי נחמן מספר לנו, אותו חכם ראה איך מרמים את האנשים. כי כל העולם הזה זה מרמה אחת גדולה. נגיד אנשים עובדים, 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 כדי להיות מאושרים. אבל הם יודעים בסוף ש... לא, בינינו לא, אני לא עובד כדי להיות מאושר, אני עובד כי אני חייב לעבוד כדי לפרנס את משפחתי. אבל זה לא נכון, אתה עובד כדי להיות מאושר. למה אתה רוצה לפרנס את משפחתך? למה? כי זה עושה לך טוב. זאת אומרת, שלמה אתה בכלל עובד? לא בשביל לפרנס את משפחתך. אתה שקרן, אתה אומר שאתה אוהב את אשתך ואת הילדים שלך, אתה שקרן, אתה אומר שאכפת לך שאתה רוצה שהם יהיו בריאים ושאתה רוצה שיהיה להם הכל, אבל לא נכון. אתה בכלל אגואיסט, שאתה רוצה שיהיה לך טוב, ויותר טוב לך כשאשתך והילדים שלך בריאים ושיש להם הכל כי הם לא מבלבלים לך את המוח. ולכן אתה עובד, זאת אומרת, אבל למה אתה עובד בכלל? כדי להיות מאושר. ולמה גם זה עצמו שקר? כי בסופו של דבר, לא משנה מה יהיה לך, אתה בכל מקרה תהיה מאושר. זאת אומרת, גם אם יהיה לך כסף באשתך ולילדים, עדיין, ויהיה להם, יהיו בריאים והכל, אתה גם לא תהיה מאושר. מישהו פגש פעם עשיר אחד בעולם שיש לו את כל הכסף, שיש לו הרבה מאוד כסף, או את כל הכסף שבעולם, והוא מאושר? אין דבר כזה מאושר. לא משנה אם אתה בריא או חולה, עשיר, עני, טיפש חכם, לא משנה, בסופו של דבר אתה לא מאושר. אז למה אתה מתאמץ כל כך הרבה? זה נקרא שעושים צחוק, איך מרמים את בני אדם במסע ומתן. כי מה שרבי נחמן אומר, היצר רע, למה הוא דומה? הוא דומה לאחד שרץ בשוק, וביד הוא סוגר את היד, והוא אומר למישהו, אתה יודע, מה אתה רוצה? הנה יש לי את זה ביד, מה אתה רוצה? יש לי את זה ביד. וכולם רצים, רצים, רצים אחריו, כל משוגעים. ואז שהוא יוצא, ואז כולם רצים אחריו, ואז בסוף מגיעים לאיזה מקום, ואז הוא פותח את היד ואומר, הנה, אתם רואים, אין לי כלום. זאת אומרת, ככה בן אדם רץ אחרי התאוות, אחרי השיגעונות שלו, ובסופו של דבר בטח, וזה לא נתן לו כלום. בן אדם עבד, עשה תואר ראשון, עשה תואר שני, עשה תואר שלישי, עבד, התאמץ, התאמץ, הרוויח, התקדם, ומה עכשיו? הוא מאושר, הוא אומר לו מאושר. איפה נמצא אותו מאושר? מה זה מאושר? מאושר זה בן אדם שהפסיק לחפש את האושר. שמבחינתו אין דבר כזה אושר. זאת אומרת, שמבחינתו הכי טוב והכי רע זה שווה ערך. איפה יש בן אדם כזה? אין בן אדם כזה. זאת אומרת, כולם פה משקרים את עצמם. ואיך הוא בא לדון במיניסטר? זה בכולו שם, ושם כולו שקר ומקבלים שוחד. זאת אומרת, כאן כולם שקרנים בעולם הזה בצורה חולנית. גם אלה שמדברים בשם האמת, גם הם שקרנים. האתאיסטים לדוגמה, האתאיסטים, עכשיו אני מתכוון, אלה שמבחינה חברתית נקראים אתאיסטים, הם שקרנים, למה הם שקרנים? כי מצד אחד הם מכסחים את הדת היהודית, מכסחים אותה, את הדת, את האמונות, את האלוהים של היהודים, אבל מצד שני, הם מפחדים לכסח את השכל של עצמם, כי הם אומרים לדתיים, במקום להאמין באלוהים שלכם, בואו תאמינו באלוהים שלנו. מה זה האלוהים שהאתאיסטים החילונים מאמינים בו? באיזה אלוהים הם מאמינים? בשכל. הם אומרים, השכל זה מה שהוא אומר, זה נכון, בוא נבדוק, בוא נחקור.
עכשיו, יכול להיות שהם מטילים ספק גם בשכל, כן? אבל הם לא באמת נלחמים בו עד הסוף. הם לא באמת מחפשים מה האמת. כי אם בן אדם באמת היה מחפש...